אני חושבת שעניין האימהות והדאגה לגורל הילדים, לעתיד הילדים, הוא פשוט, הוא לא נותן לי מנוחה, ולכן גם הוא לא גורם לי בשום מצב להתייאש. פשוט אין לי את הפריבילגיה להתייאש, ואני רוצה להגיד שגם השכול הוא מניע מאוד משמעותי בעניין הזה, כי שקורה אסון כזה, אז באמת אחד האופציות זה ללכת לנקמה ולכעס ולשנאה, זה מאוד טבעי, זה לא בלתי הגיוני, אבל בעיניי דווקא לא פחות טבעי לבוא ולהגיד, אני לא רוצה שעוד אנשים יחוו את מה שעבר עלינו.